מרחב מספר ששמעו וחמש יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 35 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 22 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 641 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 605 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 35 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 22 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 641 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 605 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 35 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 22 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 641 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 48 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 15 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 601 יגיע לתחנה תוך דקה. קו מספר 705 יגיע לתחנה תוך דקה.